מושב נתיב העשרה. ברוכים הבאים לבית שלי. אני מאוד שמחה שהגעתם. קוראים לי צמרת, ואני אהיה איתכם בשעה הקרובה. אספר לכם את הסיפור שלי על המושב, על החיים בצל החומה, על המצב הביטחוני, וכיצד אנו יוצרים את החוסן להמשיך לחיות כאן וגם להיות מאושרים וגאים בבית שלנו. מושב נתיב העשרה הוקם לראשונה בשנת 73 באזור ימית. היום אזור זה נמצא במצרים. שם המושב נתיב העשרה הוא לזכרם של 10 חיילים אשר נהרגו בפעילות מבצעית באזור, כפי שעושים פעמים רבות בישראל. כדי לזכור משהו עצוב, אנו בוחרים להמשיך אותו בדרך של יצירת חיים חדשים ותקווה. בהסכם השלום בין ישראל למצרים, מוחזרים שטחים למצרים, ומושב נתיב העשרה מועבר למקום החדש. בשנת 82 מגיעות 70 המשפחות החקלאיות לגבעת החול הזאת, ומקימים מההתחלה יישוב חדש. לאורך השנים המושב גדל ופורח. אני נולדתי וגדלתי לא רחוק מכאן בקיבוץ זיקים, כך שאני חיה באזור הזה כל חיי. למושב נתיב העשרה הגעתי לפני כ-20 שנה עם בעלי וארבעה ילדים קטנים. רציתי לתת לילדים את החיים השקטים והיפים שזכרתי מילדותי שלי,